איזה עמוד זה, מיכה, תגיד לו, זה לא החובת הראשונה. זה הקובץ השלישי או הרביעי? לא. 48, זה בעצם בזה, אנחנו רואים את השיחה הזאת. מי התורה? 48? בערך. זה פסקה 36. יותר, יותר. 161. עמוד 161, טוב. פסקה 36. כלומר, עד עכשיו, הרב צבי יהודה קטרג, קטלג, לא קטרג, קטלג, לשתי, קטגר אולי, קטגרות, לשתי קבוצות עיקריות את ה... את ה... את ה... קטלג. קטלג, את מה שראינו עד עכשיו. קח את זה, אבל, אבל, כמו המחנה המשותף בשתי הקבוצות הראשונות, היו דברים שהם, כל מיני אמר, ככה הוא חזר על זה, דברים שהם קשורים לכל אחד שלומד בכל מקום, בכל מסגרת, באשר הוא, בין אם עומד בבית לבד, או עם חברותא בשטיבל, או במקום אחר, וזה דברים בסיסיים לכל לומד, והוא חלק אותם לשתי דברים, א', דברים טכניים, דיברנו עריכת שפתיים, בינת הלב, וכו', ועניינים מידותיים, עם העירה, הנחה, שמחת, הערה. נכון, זה שתי הקבוצות הראשונות. עכשיו הוא עולה מדרגה. מדרגה על גבי זה ללמוד בישיבה. לא רק ללמוד בלבד, ללמוד באיזה איפה שאני רוצה, לישיבה. כמובן, הכוונה פה ישיבה, הכוונה היא לא דווקא מה שתקרא ישיבה, כל בית, הכוונה ללמוד בחבורה, ללמוד לבד, ללמוד בחבורה. זה היה כאן פה ישיבה במובן הזה. עד כה עסקנו בשני חלקים, הישיבה פה, כלומר, הישיבה עצמה יש לה משמעות נוספות, אז ברצידה פה, בקבוצה השלישית, זה בעיקר הכוונה היא, איזה, עד כה עסקנו, אני רואה שעכשיו גם ככה, הוא מסכם, עד כה עסקנו בשני חלקים מתוך הסיסטמה הגדולה הזאת, השייכים לכל אדם מישראל, וזה, איך הוא קורא, שלילת המרצות באומה, כל יהודי לא יכול להיות המארץ. אל תהיה מארץ, אתה. אמרתי לכם, בפורום תמיד היה אומר ששיעור א' בישיבה זה לצאת מגדר המארץ, כך הוא אומר. אתה תצא מגדר המארץ. קצת, אתה יודע, יש גמרא, יש ש"ס, תכיר את המשניות, תכיר את הגמרות, תגיד זה, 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 יש לך כבר ספרות פה קצת ושם, אתה. במורץ. ראשית כל, אז התברר, כדי להיות, להפיק את המארץ, התבררו שתי דברים. א', התברר עצם מעשה הלימוד, זו הייתה הקבוצה הראשונה, ואחר כך אופיו של האדם שעוסק בתורה, גילויו המידותי המיוחד. כל אלה הם עניינים אישיים פרטיים. עצם הלימוד והשייכות הנפשית הלימוד הזה. עכשיו קצת ככה בקצרה נסכם את נושא הקבוצה השנייה של המידות. איך התורה צריכה לגלות באימא, בצד הפסיכולוגיה הפשוט, ביראה שהיא כבר חוכמה, הראשית חוכמה היא רק השם. ענווה, שיא המידות, ושמחה, פקודי השם שמשל. אבל אם יש לאדם שאיפה של קניין תורה והוא רוצה להתקדם, הוא צריך להיכנס לישיבה. יש מדרגות בלימוד, מעלין בקודש, והצורה הנכונה של זכייה בתורה אינה בלימוד לבד, אלא בתוך ישיבה. ובאדם זוכה באופן אינדיבידואלי לשמונת הדברים הקודמים, הוא נעשה תלמיד הגון המוכשר להיכנס לישיבה. כלומר, גם להיכנס לישיבה, אני לא יודע, לא שאנחנו עכשיו בוחנים כל אחד שרוצה להיכנס לבית מדרש לבוגרים, עשינו מבחן עם 3-4 חודשים עבד על המידות הקודמות. עכשיו זה תוך כדי. אבל זה ברור שכדי לקנות את אותן מדרגות ישיבתיות שתכף נלמד אותן, הן בנויות על גבי הדברים הבסיסיים הקודמים. שאתה בכלל מבין מה זה תורה, מה אתה עושה פה, ודלנוב יש לך... אתה, יש לך עלי ועשר, וכו' וכו', כן? כמו שגם הפסקות על ישיבה, תראה חלק מה חלקה ככה, הן חשובות בהגדרה. יכול לומר, הישיבה הראשונה הייתה ישיבתו של מוישה רבין. וממנה יש שם שיר נכון לדורות. במיון של אבותינו פרשה ישיבה מהם. היא במצרים ישיבה עמהם. היא במדבר ישיבה עמהם.
אמנם משה רבינו היה ראש הישיבה הראשון, פתאום חזר לסלק את הצד המשנה, אבל גם לפניו הייתה ישיבה במובן של לימוד תורה. אברהם אבינו זקן ויושב בישיבה היה. אז מה ההבדל? כנראה שהוא, אברהם אבינו לימד גויים, לכן הוא נקרא ישיבה אולי. כאילו, לא, אני לא יודע, כאילו, זה ממה ההבדל בין אברהם אבינו ומשה רבינו, כאילו, זה המושגים. מה, הוא ישב איתם לאיזה שולחן, הם למדו משהו כתוב? מי אברהם אבינו? כן. כתוב שהוא גייר את הנשים, גייר את הגרים, אלא את תלמידים, והוא וירק את חניכיו, של 318 תלמידים, שהוא, אף חזל אפילו אומרים שיש דעה קיצונית בחזל, שכל גלות מצרים הייתה, על הבתל תירה שאברהם אבינו עשה לתלמידיו, שגייש אותם לצבא, שם עם לוחמים, ולקח אותם להילחם ולהציל את לוט. נכון, כך כתוב. שזה נראה לי, שזה רק אליעזר היה איתו שם. זה מדרש חזל אחד, אבל פשט חזל כתוב רק את חניכיו. נכון, שחזל דורשים דעה אחת, שחניכו כתיב זה רק אליעזר, שחניכו במצוות, אבל ודאי שיש מדרש אחר שאומר שזה כל ה-318 תלמידים שהיו לו. חדש, שאומר שזה שעבר מסע, גם אם תלמידי חכמים, אז הוא קיבל את הגדר זרחה. לא משנה, צריכים עוד בוא, אבל ודאי שהיה לו תלמידים. אז מה, זאת טוענת הרב צבידה פה שהוא לא היה, יכול להיות שזה, לא יודע. זה גם היה משהו אחר, זה היה יותר מכון לחוזרים בתשובה כזה. אתה לא מכינה כזאת, אתה יודע איך תקרא לזה, זה ממש כאילו לימוד תורה ישיבתי. בואי שרבי, אני אומר תירק, כתוב, בא, לימד את המלאכות, יש שם מה זה מצוות תפילים, מה עושים, זה מה שרבי לימד. יכול להיות שאברהם יותר עסק בקירוב רחוקים. גם באמת לא הייתה תורה אז כאילו, עקרונית, לא הייתה. הוא עצמו הסתמת כן למד בישיבה, אבל בישיבה שלו הוא כן למד תורה את הכל. הוא קיים ירובי תבשילין שלא ניתנה. אבל הם קיימו צוות אחרת, לא כמו שאנחנו מתכוונים. כן, זו רמה אחרת, לכן אני אומר, ואברהם אבינו קיים, ודאי שהגרים שלמדו אצלו, ודאי לא יכולים קיים את הקיים לתורה, משתם לא קיימו אותה. לכן כל המושג ישיבה של אברהם אבינו היה יותר, לכן אולי זה רק אמונה, זה גם לא נקרא, זה אמונה, לא למדו על ההלכה. אז זה נקרא ישיבה, הוא פשוט עם אמונה. הוא דיבר איתם, הוא ישב כחום היום. סכנשים, וזה, זה מה שהוא עושה שם, לא לימוד. אז לכן זה נקרא ישיבה, בכל הכבוד לעבור. ישיבה זה לא. אולי זה אבא. כבר כן כזה יושב ישיבה היה. לא, איך אתה דווקא כן כזה ישיבה, אבל הרב צבי יהודה שכן אומר שלא קורא זה ישיבה. כי פרטי התורה עוד לא נפנו. אז זה יכול להיות שכוונתו נגיד בגלל זה. כן, יכול להיות בגלל זה. לא יודע, רק שאני לא מסביר למה. כתוב איזשהו מקום שהנחת תפילין של יעקב אבינו זה שהוא זרק מפולות לבאר. אתה מכיר דבר כזה? לא, לא. שמעתי אותך לדבר שאתה אומר, יש כזה מקום. כן, אבל יכול להיות שזה גם הכוונה לרב צבידה. הוא לא מסביר פה רב צבידה, למה, מה ההבדל משה לאברהם אבינו? משה קיבל תורה מסיני, אין, בואו הוא מסביר, למה אני אומר, לא ממש לא מסביר ולא קראתי. צריך לקרוא ואז לראות אם הוא מסביר. משה קיבל תורה מסיני, אבל השורש הנשמתי הגזעי הוא מאברהם אבינו. ההכנה והבסיס למתן תורה הוא מאברהם אבינו, נכון? הוא דיבר על זה באריכות ביחס למצוות ותורה, מצוות ומידות. המצוות הם משה רבנו, אבל המידות הם אברהם, ההכנה למצוות, הגזעיות הטהורה של עם ישראל, כן? המידות המשובחות, הטהורות של עם ישראל, זה מאברהם אבינו. כי דעתי ולמעלה שיצא את בנה וביתו אחריו ללכת לעשות צדקה במשפט. במובן זה, גם אברהם היה בעל ישיבה. כמו שכתוב, וירק את חניכיו שגייס את בני ישיבתו, הנה מה שמעתי לכם. אברהם מגר את האנשים וסרם את האנשים, כלומר דרכים אותם רוחנית. זו ישיבה לפי הערך עד מתן תורה. אז זה אולי הכוונה. מכאן ראיה שהיום מי שלומר כאמוני זה לא נקרא ישיבה לאמונה, זה לא נקרא אמוני ישיבה. לא, ככה נגיד ככה. ישיבה, יש ישיבה ללימוד קבלה. ישיבה ללימודי קבלה, נכון? יש שעוד... מקובלים. שעוד מקובלים. טוב, הם שם לומדים גמרא גם אולי. מיכאי, לא? מה? שלום, מה נגיד? מיכאי, לא? כן, ושבתי, שבת בתי. יש עוד שבות בשער השמיים, יש עוד שבות מקובלים. טוב, סתם זה לא ככה, לא? אני אומר בצורה קיצונית. אני יודע שבת בתל באמת של הרב גט. בצורה קיצונית אני אומר את זה. אבל ככה ממש לא רב צבי יהודה לפחות. הנושא הזה, אולי יש הבדל גם במסתום, יש גם זה בלימוד קבלה,
לבין רק לגייר ולהחזיר בתשובה. ישיבה לחוזרים בתשובה. טוב, אם אתה לומד אז גמרא, בסדר. אולי אתה רק עושה כאילו זה. טוב, לא יודע, לא יודע אם זה נכון. בכל מקרה יש הבדל, יש הבדל בין נכון שאברום אבינו ישב בישיבה, כמו שרב צבי יהודה אומר, זה לא אותו דבר, זה לא אותה ישיבה. מה? לא אותה ישיבה. טוב, במובן, היו כמה תשובות לפני מתן תורה ושבו לך מתן תורה, במובן כללי, ישיבה עניינה השרשת דבר השם המגיע אלינו. כלומר, התורה מופיעה בכל דור ודור, התורה מאירה, אנחנו כאילו שכן זה כאילו שפע רוחני שיורד כל יום ויום אל התורה, צריך שמישהו יתפוס את השפע, יאבד אותו, כן? מי שלומד בישיבה, יושב ועוסק בתורה. אז זה דרך הצינור של הישיבות, יורד אורה של תורה לעולם. אז נדמה לי, אני משרה שדבר השם מגיע אלינו על ידי הישיבה. ישיבה אמיתית שלמה, היא ישיבה שכולה קודש, כולה תורה. בית מדרש גבוה ללימוד תורה, אשר מטרתו לגדל גדולי רוח ולתורה וקדושה אנשי נשמה של כלל ישראל. טוב, אז זה באמת פה משפט אחד, זה באמת נושא שיש מה לעיין בו. כלומר, זה גם נושא שקצת אולי סמנטי, אבל גם בסוף יש בו גם עניין עקרוני. זה מה שנקרא, מה זה נקרא ישיבה, כאילו. בתוך העניין האם כשאנחנו עכשיו לומדים גם לימודי, יש מכון הוראה בתוך הישיבה, האם זה נקראת ישיבה. מה הקמת אתה רוצה לפה כשאומר, ישיבה אמיתית שלמה ישיבה שכולה קודש, כולה תורה. לימוד תורה נשמע. לא. לא, נשמע זה נושא אחר. זה נושא אחר, אני חושב. הוא לא אמר את זה ככה. הוא בא להפוקה, אני חושב. השלמה בא להפוקה. אגב, יכול להיות סמנטי, יכול להיות שהיא לא... גם ציודה, נגיד, ככה אומרים שלמי שהוא התנגד לביטוי ישיבה תיכונית. מה זה ישיבה? בסדר, חשוב מאוד שיהיה. גם אם זה נכון שהוא התנגד לביטוי ישיבה תיכונית, הוא בטוח, הוא לא התנגד לעצם למוסד הזה. זה היה חשוב מאוד, לפי הערך והצורך, זה היה חשוב מאוד להקים ישיבה תיכונית. הכל אומר, אל תקראו את ישיבה. אני אומר, זה יכול להיות... אתה תקראו את ישיבה או לתקראו את זה תיכונית? זה ישיבה. זה תיכון. אם לומדים תיכון, לומדים תיכון, זה ישיבה. תקרא לזה תיכון דתי. שלומדים בו גם לומדי קודש. אני אומר, עכשיו, אני אומר, קודם כל זה, אני אומר, זה היה סמנטי. זה גם דיון מהותי. זאת אומרת, לא שהוא התנגד, לא היה רוצה, ידע שאי אפשר שהוא רק ישיבות בעם ישראל. מה שגם ישיבות קדושות, בביטוי קדושות, כאילו כאן, כי לומדים רק לומדי קודש. יש גם צריך לשבת תיכוניות, וצריך גם מכוני הוראה, וצריך גם דברים כאלה. ודאי שצריך מכוני הוראה במשרות, צריך להכשיר מורים. ואתה צריך, וישיבות מקצועיות חקלאיות, זה גם משהו מאוד, כי צריך חקלאים בעם ישראל. ברור זה צריך. כאילו, הוא בעיקר קודם כל ממש, הכשלה היא, אני אומר, ברור לי שלסמנטיקה הזאת יש גם משמעות מעשית. אבל לא זה משהו סמנטי. זה ישיבה, זאת אומרת מה זה ישיבה? ישיבה זה דבר, כי אני עכשיו עסוק, ישיבה זה בעיקר אני חושב, אני עכשיו עסוק בדבר אחד בישיבה, מי שרוצה. עסוק בלשפץ כמה שיותר, להתמלא כמה שיותר בחיי הרוח של האומה. חיי הרוח של האומה זה גמרא, זה אמונה, זה מערה, זה עד... מלא, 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 מלא. מלא, מלא. אני עושה עוד דברים, אני חשוב עוד דברים, אבל זה לא... ישיבה נועדה להתעסק רק כל כולי עכשיו בחיי הרוח של האומה. האם מכינה קדם צבאית יכולה לקרוא שם ישיבה? שאלה, כי מראש ההגדרה היא... זה שאלה שאתה מגיעים לראות מראש את הזה, כן? הדורות מתשתשות, יש מכינה שכבר היום, אתה יכול להגיד שהיא סוג של ישיבה. בסדר, אני מסכים. אני אומר, נכון, יכול להיות לי גם בהגדרות, זה משתנה בין מכינה למכינה. באופן כללי אני אומר, טוב, אז זהו, אני אשרף את זה, אנחנו נראה את זה בסוף הנושא של השבא, בפסקה 47, הוא מדבר את זה בצורה יותר ברורה. 46-47, אני חושב.
חושב ככה, יותר הגדיר את זה טוב. טוב, אז נראה את זה גם בהמשך. רק לעיין אני אומר, רק ככה לפתור את נקודה אותי. אז ישבה אמיתית, ישבה שלמה, ישבה שגורה קודש של התורה, בדמה שגורה מידת תורה, שמטרתו לגדל גדולי רוח, גדרוח, גדולי תורה וקדושה, אנשי נשמה של כלל ישראל. זה גם עוד שאלה, שהיא קצת קשורה למה שמעתי מקודם, אבל זה גם עוד סוגיה. האם יש מקום לאנשי מייסה בישיבה? קצת משמע פה שלא. אולי, היית יכול להבין במשפט הזה שלא, נכון? מטרת הישיבה, להקים את הרב אליושיב הבא, מה שנקרא. את הרב זצ"ל הבא. לא הרב זצ"ל, גדולי תורה קדושה, שדרה של 300, 400, 500 איש. אבל אם מראש אני לא רוצה להיות גדול, אני רוצה להיות תמיד חכם אולי, אבל לא רוצה לעבוד בחקלאות. לא להיות איש הנשמה של כלל ישראל. לא זה תפקידי בעולם. האם יש לי מקום ללמוד בישיבה? אז זה קצת קשור לשבל לדבר הקודם שאמרתי, אני חושב, לה... טוב, אבל אנחנו נראה את זה, אני חושב, ככה זה קשור ל... כל שמונה עמדות שהזכרנו קודם, מגדירות שייכות כללית לתורה. שירות מגדרתן הרב זה להצמיח תלמידי חכמים, לא? זה לא שומע, לא? גדולי רוע וכל משה. זה לא אנשי מעשה. אז האם אין מקום לאנשי מעשה בישיבה? האם צריך להקים ישיבה לאנשי מעשה? או לא יודע, או לא, אז זה ישיבה. כאילו, שיהיה בית מדרש לתלמידי חכמים, ובית מדרש לאנשי מעשה. לכאורה, אני אומר, אפשר להבין במשפט הזה שפה ככה, כן? כשכתוב לשמות על יהודה לרוח, אתה יכול להבין. למה שלא ימוד ביחד? מה הבעיה? זה מפריע. אתה חושב שאתה טובה, אבל... לכאורה, מה זה בו ממש מה לא ככה? אתה מסכים איתי? לא, אני מסכים למה שאתה אומר, אני גם חושב שאתה צודק, אחרי גם עובדי לכם פה לא מתכוון למה שאפשר להבין בו, אני חושב ככה באמת. כלומר, לדעת בראש יש את ההפרדה הזאת, אבל כאילו לא ללמוד שני, ללמוד ונפרד, כאילו זה... כלומר, אני חושב, אני מסכים איתך, כלומר, אני חושב שבאמת, ההגדרה יותר נכונה היא שכאילו, בישיבה העניינה היא, רק עכשיו לגדול בתורה. זה העניין, זה המגמה, זה המשימה כרגע. גם אדם שיודע שהוא אולי אחרי כמה שנים יצא לעולם האקדמיה, צבא, הייטק וכו', לא משנה. אבל כרגע, זה יכול להיות שהוא לא יבט איש הנשמה של כלל ישראל. אבל כרגע הוא עסוק בדבר אחד, לבנות בעצמו את הרוח של כלל ישראל. אם הוא יהיה בן אדם שיהיה כל חייו יחיה את זה, לא, אולי. אולי רק לא, אולי. לא. בסדר, אבל הוא כרגע... במקטע שבו הוא נמצא בפסק הזמן, פרק הזמן שבו הוא נמצא בישיבה, באמת אין הבדל בכלל בינו לבין אחד שולחת לך הרב אליושיב הבא של הדור הזה. כרגע שניהם עסוקים בלימוד תורה. שניהם עסוקים, אז לכן אומר, נכון שבסוף כיוון שהישיבה העניינה זה רק זה, אז כאילו מי שבסוף יצא כמו גדולי רוח, חייבים לעבור דרך הישיבה. כן? זה בא בעיקר להגיד במשפט הזה של חבר ציונה שמישהו לא גדול רוח, הוא לא יכול לעבוד, מישהו גדול רוח, הוא לא יכול לדרך ישיבה. חייבים דרך ישיבה לעבור. אבל זה לא אומר שמישהו לא גדול רוח, לא יכול לעבוד דרך ישיבה, לא אני מסכים איתך. שההגדרה של ללמוד בישיבה זה לא רק ללמוד תורה, סליחה, אלא להיות כפוף למסגרת, לרב. זו עוד שאלה אמת, מה זה מה? זה יותר חפה, זה פחות דבר זה. מה המסגרת, מה המשמעות של מסגרת ישיבתית לעומת מסגרת נוספת? זה עוד שאלה, תשנק. עוד שאלה? טוב, תפנה. לכאורה, כמו שאמרת פה, השאלה היא לימוד בישיבה, זה לימוד בחבורה. כן, בטעם מה כמונו ככה. עד כמה זה מחייב, מה המשמעות, איך נראה מטרה. כל שמונה עמדות שהזכרנו קודם מגדירות שייכות כללית לתורה, ואין מעבוד הקדמה והכשרה לישיבה. בזכותן האדם נעשה ראוי וזכאי להיכנס לבית מדרש. אני אשאר מבית מדרש של מויש רבינו ולימוד תורה בישיבה שעניינה, הנה כבר מתחיל כמו בשתי מילים, לימוד תורה בציבור. בישיבה לימוד אינו פרטי ואישי, אלא לימוד ציבורי. לימוד ברבים. יש אנשים שלא רגילים לעשות לימודים לבדם, אין זה רצוי. חז"ל מודיעים שהלימודים לבדם מתאפשים. עניינה של הישיבה כתוב, חרב אל הבדים ונועלו. נועלו בשביל טיפשות, עיוולת. חרב אל הבדים, אל חרב אלה שמתבודדים, לומדים לבד. כן?
אז הם מתאפשים. הנה, הוא הביא אצלנו את זה. עניינה... אה, צריך להביא דבר... את כל הית העניין. אה, כאילו... אתה בטח זה רק מקור בברכות. לא, תענית. ברכות זה מחגים למות בית, אתה כתוב לי פה. אה, ברכות? זה לא בתענית? לא. לא יודע. כתוב ברכות זה מחגים למות בית. כן, יש על זה עניין. הוא הביא אצלנו את העניין. כידוע לי, אין עניין על תענית. כתוב לך, הסכת. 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 עשו כיתות, ועסקו בתורה. כן, התורה נקנית בחברה, כי תרבי עשו ברחנינה, דאמר רבי עשו ברחנינה. מה היא תכתיב? חבל עבדים ונועל. וחבל סלם של תלמידי חמי, שיושבים בבד בבד, עוסקים בתורה. ולא עוד אלה שמתאפשים, כתיב אחר ונועלו וכתיב עד, למה שנועלו. ולא עוד אלה שחוטים, שנאמר אשר חטאו, היא ביתה עם המאה, אחר ונועלו, שרי צוען, ברכות ס"ג ב. לא, זה לא עניין, זה גמרא. אחרי זה, אחרי זה. תראה שורה שישית. ברכות של רגעים, בקיצור. אחרי זה, הרעות היוצאות. כן, אין היה שם, נכון. כן, כן, זה ברכות של רגעים, כאילו רפור שם. אני בטוח. מה? בטוח זה ברכות. לא, בסדר, זה גם יכול גם ברכות, אבל אני מכיר את זה מתענית. יכול להיות. אז תסתכל ברכות של רגעים למוד בית, יש לך חוק אם אתה רוצה. אתה זוכר לך, אני יותר טוב. אבל אפשר להמשיך. לא סתם, אני מנהל את המנייה הזה כבר. שתי דברים פעמים שהרב הכרתי את זה. הרב מסביר את זה מצד משהו אחר. הרעות היוצאות מהבדידות. מה היא לכתיב? נכון, הנה, נכון. אבל תהיה מסורת השעס לנו לפני. טוב, מסתכל בברכות. בסדר. לא, זה גם בתענית. יש גם לברכות הרגים. זה גם בתענית, אמרתי לך. אני בקיצור, תראו. זה בתענית, אמרתי לך. מתי? גם פרק בזה. כן. פרק יש שם בברכות. בואו נקשה, זה נהיה יפה. בואו נקשה. ברכות. לא, אני חושב. אני לומד עניין עכשיו. בואו נקרא אותה. אומר הרב קוק. אתה רואה ב-169? 183? כן. הרעות היוצאות מהבדידות והנזירות המופלגת. יודעים לבד, לבד, לבד. בייחוד לבעלי היגיון ועיון בדעות וגוני לב של אמונות ומדעים מוסריים, כלומר בייחוד זה עוד יותר בעייתי, באנשים שמתפתחים בצורה אמונית רוחנית, לא מוסרית הלכתית. יש את זה אצלנו? כן, אני קורא ב-163. בהערה 183. הינה משולשות, שלוש רעות. האחת, שתיקון העולם הנמשך על ידם בערק להיות מצורף עם דרת הלב, יראת השם וחמת התורה. אם להיות מצורף עם זה גם, הסבלנות על העיונים והדעות שהוא שומד מדעותיו. בדין והלכה, וגם בעיונים מוסריים, לקיים האמת שלו מאהבו. וזאת הסבלנות נעשית כניעה צדים לכם רק בעוסקם בתורה בחבורה ומתרגלים בדעות שונות. מה זה ללמד בחבורה? והוא בשיעור, מה לעשות? הוא לומד את הסוגיה ויש לו משהו להגיד והוא פתאום שומע מישהו אחר אחר הוא מתעצבן לו שטויות ואז ממשיכים ודורשם חופן יש משהו דווקא יותר אמיתי ממה שהוא אומר אבל הוא צודק אחר הוא אומר לא, אולי בעצם הוא צודק אז הוא מתרגל, קודם כל מאוד יש לו ללמד משהו אמיתי הוא מתרגל לזה ש... שיכול להיות שהוא לא צדק, ויש מישהו אחר שהוא משהו אחר, ואפשר ללמוד ממנו גם. אם אדם קודם לומד לבד, הוא לא מסוגל, הוא מתחנך לזה. אדם עוד 15 שנה לבד, הוא לא מסוגל אחר כך להתקבל מאף אחד שום דבר. ורואים שדווקא מכל הדעות של חמים שונים ברוך התורה, וירדת את האדם שאומר שם משהו רע, אבל בהיות האדם מופיע בחוגו הצער, ולא ידע מאומה, מהמון דעות חבריו ועוסקים בתורה ובחומה איש יש כפי שלו ובמות אמונה הלא לא יוכל את כל דעת ישנה מדעתו ובזה תהיה הסיבה יותר חזקה עם מחלוקת ומריבה חרב המדנים מתפשט לדעת באומה להיות חמיש בריאו ובפועל פשוט לשון וכל זאת הולדה של בדידות המופלגת בעסק התורה לא ללמוד רק הרב קוק לא, שתהיה, יש להם את מה, איפה אתה עוצר? כן, נכון, גם לא מדרק הפרוק, זה גם נכון.
אתה בטח בתוך הרב קוק, רואים עוד רק הרב טאו. נורא ואיום, מי שומד רק הרב טאו, נגיד, סוכן. אז הוא נהיה... נהיה מה שכתוב פה. נכון? אז טוב, ברור שיש הבדל, יש מידה, יש אדם שבהתחלה אתה חייב, צריך להתחנך למשהו מסוים. אנחנו לא מחנכים לפתיחות מגיל צעיר, אחרי אדם לא יתחנך לשום דבר. תכו לי, צריך לראות איך שוקלים כל דבר, יש את הצד השני, שאדם צריך להתחנך למשהו מסוים, לקבל ולהאמין בו וכו' ולא. אבל הפלורליזם, יש לו מקום ברמה מסוימת, נכון? שכתוב בו בעצם, אתה מיד פלורליסט. תדע, לא אמור לך, תדע, מהמון דעות חבריו. זה פלורליזם, כמו שאמא אומרת לילד שלה, אתה יכול לבחור איזה מקצוע שאתה רוצה, אתה יכול להיות רופא לב, אתה יכול להיות רופא אורתופד. אתה יכול להיות מתאים א', ג', לא, זה היה שאתה רוצה מתאים, יש לך עשר ככה לבחור. לא, זה לא נכון, בדיוק, זה לא נכון. אז זה כן אומר, זה כן נכון, מצד אחד, שלא נלמד עכשיו, טוב, כולם גם רב נחמן, וגם התניה, וגם הנפש החיים, וגם הרב קוק, וגם לא יודע מה. שלא נגיד טוב, יש לי דבר בגלל. וכולי. זה נכון, אדם צריך להתחנך ולגדול לפי דרך אחת, בהתחלה. בסדר, אז לכן צריך ל... לפחות זה צריך לעשות ראש דבר. זה דבר ראשון חשוב מאוד. זהו הרע מגיע לתכלית השלום של האומה. זה נורא והיום. את צריכה להתנהל פירוחם של בניה, בוניה, אתם יודעים, אחים הרבים שלום בעולם. דרך אגב, אני יכול לחלוק בחריפות על הדעות האחרות. אתה רגע לשמוע אותם. בסוף אתה תקבל איזושהי נקודה קטנטנה של צדק. בסוגיות זה בהלכה זה עוד בולט. אתה יכול ללמוד, כאילו, בסוגיות עיוניות. יש לך כל מיני דרכים בליבון הסוגיה. יש לך סברות. עכשיו, בוודאי, כשאתה יש דרך אחת שבכלל נראית לך עקומה לחלוטין, לא נכון. רק, יש רק שאלה אחת שכאילו זה מישהו, החבותא שלך, או החבר שלך, או מישהו בחוץ, אתה קורא איזה מאמר תורני על זה שלמדת, שהוא רק, הוא מציג את הדברים, וזה שאלה מעניינת שאלה לא חשבת, וזה, אפילו, זה דווקא תורם לך למלאך שלך אפילו, בסדר, אבל אתה כבר, אז קיבלת לנו את הנקודה הזאת. זה מעניין מאוד. והרע השני, שמגיע בעניינים עיוניים מדעות ומדעות אמוניות גורם החוג הצער, זה גם פשוט. שני הדברים מתבררים כראוי ועולים כמשונים במושגים של הדעות שמתפשים. הרב קוק, הוא הולך לפי כנראה ירף. איך זה הולך? פה הולך יותר טוב, פה זה המקום הראשוני. כתוב, א', חרב על שונאיהם שיושבים בד בבד ועוסקים בתורה. עצם זה גרוע. כי פה לא כתוב מה רע בזה. מה זה בד בבד? לבד? לבד, כן. כן. ולא עוד אלה שמתאפשיים, ולא עוד אלה שחוטאים. לכן ממה שיש פה שלוש שעות. עצם שיושבים בעל ועל עוסקים לתירה, זה נורא והיום. כי זה, יש אתם תחוכם שמרבה רע בעולם. במקום שלום, הוא מרבה לא שלום בעולם. זה א', ב', מתאפשיים. זה פשוט. כי אם אני מסוגל לקבל מחבר שלי, אז גם אני עצמי, נו, אני לא יכול לחשוב על כל הסברות ועל כל הזה, גם בהלכה, גם באמונה. אז עולים כמשונים וחרולים במחשבתי, ואני לא מצליח לזקק אותם, כי אני לא שומע מאף אחד כלום. ומה שנוגע למעשים בהלכה, בפרט גורם במגרש שברור דברים חטא בפועל, שהם... אולי הכוונה, אולי מה שנוגע לכל נושא השלישי. ומה שנוגע למעשים בהלכה, אז גורם במגרש שברור הדברים חטא בפועל. אם שהבדידות תתה את האדם לקצה האחרון, שבזה גם כן יהיה חטא, כי הנזיר אני כך חוטא. אני לא ברור, אני חושב שכוונתו, אני לא מבין אותו, אני לא יודע איך לקרוא את זה. ומאיפה מתחיל המגרעת השלישית? נראה לי ממה שנוגע, כלומר, בענייני אמונה הוא מתאפש. נהיה טיפש, כי כמו שאמרנו, הוא לא מצליק לברר עצמו. אבל ומלא, הוא לא חוטא, כי זה ענייני אמונה. בענייני הלכה, הוא גם חוטא. כי הוא לא חשב על הסברות, לא חשב זה, אז בסוף הוא רק בטוח, שנגיד, שמאומדנה שלו, ראוי להחמיר בדבר הזה. אבל לא ראוי להחמיר, ואין מישהו שכאילו מאזן אותו, ואומר לו, תשמע, תחשוב פוף, ותחשוב אחרת, ואתה קצת טועה, ואפשר לחלק בין המקרים, ולהקל פה,
ואז מה שגורם לו, שהוא יהיה בודד כמו נזיר שנקרא חוטא. ועוד, גם חטא יוצא על פי אותה השפעה שמשמינו לכם על העם. אם אני עצמי לא טוב באמון זה רק אני טיפש, אבל אם אני בגלל עכשיו אני גם מלמד אמון לא נכון, אני גם חוטא. אני חוטא לאמת, חוטא בזה שאני מלמד לכם לא נכונים. אז לכן רבותיי, דברים חשובים מאוד פה הרב קוק. לא זכר לזה כאלה כך. עניינה של הישיבה, אני חוזר לרב צבי, אני אסיים את פסקה 39, הוא הלימוד ביחד. מאות אנשים לומדים ביחד. וחילוק מדרגות ביניהם, כמובן. יש שיעור א', שיעור ב', שיעור ג', בוגר צבא שהשתחרר שם, בוגר צבא שיש שם כבר 4 שנים. יש מדרגות. אבל כולם, אומנם יש רעש בבית המדרש, אבל מתרגלים לאהבת חיים. טוב. הרב, יש בזה איזה חילוק בין ארץ את מי שלומד בחוץ לארץ ובארץ, לגבי לומד לבד? תמיד יש הבדל בין, תמיד ארץ ישראל יש לה מעלת לימוד תורה בה. כתוב שהרבירת ישראל מחכים. יש מעלה, יש לו מה, זה מעלה, מאוד דקה אולי, לא תמיד שים לב למעלה הזאת. שניים גרועים. יש מעלה. מה? שניים גרועים. מה? גם בארץ לבד. אה, לימוד לבד, כן, בסדר. אבל גם, מה שאתה אומר, אם אני חושב שאנחנו, כתוב שחד מיניים, תרי מיניים כחד מיניים, משהו כזה, כתוב בגמרא ששני רבנים בחוץ לרשבים אחד בארץ, משהו כזה. בגלל זה יש בארץ סוג של ללמוד לבד? לא, לא קשור ללמוד, לא. אז לא, אין הבדל, אז לא הבנתי אותך, לא. אין הבדל בין לבד פה לחול. אם יש דבר, לא, אז הם חיים יותר טוב. אז איך יש דבר כזה, אתם יודעים לבד? מי אמר כזה? אין דבר כזה? כל אחד לפי עניינו, ודאי שכל אחד לומד גם בחברותה ולומד לדבר וכו' וכו'.